שלום לכל הצופים והמאזינים, ואנחנו מגיעים כבר לשלהי שנת הקהל, חודש אלול כבר בפתח, שבת מברכים אלול. ואחד מהנושאים המדוברים בפרשת ראי, זה הרשימה של בעלי החיים הטמאים והטהורים וסימניהם. דרך אגב, זו רשימה פעם שנייה. פעם ראשונה הייתה הרשימה הזאת בפרשת שמיני, ועכשיו התורה חזרת על זה שנית עם שינויים מסוימים. ומאחר וראש חודש אלול אומרת המשנה הזה, ראש השנה למעשר בהימה, אז אנחנו לקראת ראש חודש אלול צריכים לראות איך מטפלים בנפש הבעמית. אז בואו נראה מה הפרשה מלמדת אותנו. בפרק י' פסוק ו' אומרת התורה, לכל בהמה מפרסת פרסה ושוסעת שסע, שתי פרסות מעלת גאירה בבהמה, אותה תוך אלו. אז יש לנו שני סימנים, הפרסה השסועה והעלאת הגאירה. ומה יהיה אם יש לה רק סימן אחד משניהם? ממשיכה התורה בפסוק זין, אך את זה לא תאכלו ממעלה הגרה ומפרסי הפרסה השסועה. את מי לא? את הגמל ואת הארנבת ואת השפן, המשותף להם כי מעלה גרה הימה, אבל פרסה לא יפריסו. תמאים הם לכם. פסוק ח' וממשיך, ואת החזיר גם לא לאכול, כי מפריס פרסה הוא אמנם, סימן טהרה, אבל ולא גרה, גרה הוא לא מעלה. תמאו לכם, מבשרם לא תאכלו, ובנבלתם לא תגעו. וכאן מי שמנסה להעמיק קצת בחוכמת תורת השם, שואל את עצמו, מהי המעלה שיש בגירה? מהי מעלת הגירה? ומהי הצדקות של המפריסה? אז כבר חקרו בזה הרבי מביא בשיחות, שחקרו בזה האם הסימנים הללו הם גורמי הטהרה והטומאה? זאת אומרת, יש כאן איזו סיבה שהיא הטעם למה הדבר הזה מטמא ומטהר אותם, או שמה אינם אלא אמצעי בירור. קדוש ברוך הוא יכול להגיד שכל בעל חי שיש לו עיניים אדומות, הוא יהיה טמא. תם סימן. יש לזה הבדלים הלכתיים, מה קורה אם בעל חיים נולד מפרה ויצא עם פרסות קלוטות. אם נלך לפי הפרסות, או לפי האמא שלו. אז יש איזו שאלה. אברבנאל, הוא טוען שהסימנים האלה הם גורמים. ומדוע? הוא טוען שזה מה שמבדיל בין בעלי חיים הטורפים לבין אוכלי העשב. הרי ידוע שאחת הסיבות שהתורה אוסרת בעלי חיים טמאים, בגלל תכונות האכזריות שבהן, הן טורפות. יש שם בעלי חיים משקטים, אוכלי העשב, אז הוא אומר, מה הקשר בין זה לזה? קשר הוא שבעלי החיים הטורפים הם נאלצים בשיניהם לגרוס בשר חי ולגרם עצמות, אז הם צריכים שיניים עם ניבים חדות וחותכות.
והשיניים האלה גורמות שהלעיסה שלהם היא מושלמת, ואז הם לא צריכים להעלות גרה. דבר נוסף, היות והם מאבקים בין המינים, אז הם צריכים שיהיה להם פרסות קלוטות סגורות שיוכלו לבעוט איתם ולהכניע את הבעל חיים הנטרף, שאין כן בעלי החיים אוכלי העשב, מזונם הוא על הקרקע, הם לא מקפצים מולו. אז הם צריכים שבהמה עומדת ומורידה את ראשה כלפי מטה אל העשב, היא צריכה שתהיה לה עמידה יציבה. ואז כאשר הפרסות שלה הן קלוטות, הן שסועות, אז יש לה כמו חצובה, הבסיס, העמידה שלה יותר חזק. ואחר כך, בגלל שהם לא צריכים לגרוס עצמות, הקדוש ברוך הוא לא צייד אותם בשיניים חותכות וניבים חדים, אלא יש להם רק תוכנות. אז מילא האוכל הנלעס שלהם לא מספיק להילעס טוב, לכן נסו להם מערכת שמעלה גרה והוא גורס מחדש את האוכל ואז הוא יכול לבלוע אותה. אז יש קשר ענייני ותוכני בין שני הסימנים הללו לבין סיבת התומעה של הבעלי חיים הטורפים האכזריים לבין בעלי החיים השקטים והרגועים אוכלי העשב. זה אומנם מעורר קצת שאלה, כי הרי ישנם בעלי חיים טמאים שאינם טורפים, כמו הסוס, החמור. אז סביר להניח שלהם יש תכונות שליליות אחרות, לאו דווקא תכונת אכזריות. הסוס הוא מאוד מתגאה באצילותו, והחמור הוא חומרי, ואפילו בתקופת תמוז, שחם בחוץ, קריר עליי, הוא קריר כזה, אטום. אז יש עוד תכונות שגורמות לאסורת. הבה נראה מה אומר הרמב״ם על הסימנים הללו. בהלכות מאכלות אסורות, פרק א', הלכה ב', אומר הרמב״ם כך, סימני בהמה וחיה נתפרשו בתורה, והם שני סימנים, מפרסת פרסה, ומעלת גרה, והוא מוסיף עד שיהיו שניהם. אז הוא מוסיף כלל זואולוגי. כל בהמה וחיה שהיא מעלת גרה, אין לה שיניים בלחי העליון. בלסת העליונה אין שיניים. על כך משיג הרעבד, הוא אומר דברים חריפים, הוא אומר זה אינו צודק, והוא שקר, שהרי יש שפן וארנבת. והרמב״ם אומר שם בהמשך הדברים שיש רק חיה אחת כזאת, הגמל. תעיינו שם, תראו. אז מה עם שפן וארנבת? כוונת הרמב״ם, הרעבד, בהשגה שלו, הוא טוען שהשפן והארנבת, יש להם שיניים בלחי העליון, למרות שהתורה מחשיבה אותם למעלי גרה, אז אתה רואה מעלי גרה, ויש להם כן שיניים בלחי העליון. דרך אגב, באמת בזיאולוגיה המדענים, מקובל אצלהם שהארנבת אינה מעלה גרה. אין לה גם את הארבע קיבות וכדומה. איך זה מסתדר עם התורה, העובדה הזאת? אז באמת כתבו כבר על זה שבאמת ידוע, ארנבת אמנם לא מעלה גרה בצורה הרגילה מהקיבה אל הפה, אבל ארנבת יש אצלה תופעה מאוד מוזרה שאין לבעלי חיים אחרים. היא מפרישה סוג של גללים רכים שהיא בולעת אותם ללעיסה חוזרת. ממש העלאת גרה, רק לא דרך הפה. דרך אגב, רש"י אומר על מעלת גרה, מקיאה את המזון ממאיה. אתה יכול ללמוד ממאיה כלפי מעלה וממאיה כלפי מטה. ועוד תופעה יש אצלה, גם שמרות שהמדענים אומרים שהיא איננה מעלת גרה,
כשהיא לועסת, היא עושה תנועות עם השיניים, לא רק מעלה ומטה, אלא ימין ושמאל, לצדדים, כמנהג מעלה הגרה. אז לכן היא נראית כמעלת גרה, בצורה אחרת משאר מעלות הגרה, אבל היא איננה מפרסת פרסה. אז כדאי לדעת את העובדה המדעית הזאת, שלא תהיה קושיה על התורה. כאן מן הראוי לציין דיוקים מעניינים של המלבים, שהוא היה פשטן ודקדקן. הוא עושה השוואה מהנאמר כאן, לנאמר בפרשת שמיני, שפעם ראשונה שהתורה אומרת את כל הרשימה של בעלי החיים הטמאים והטהורים. ושם בפרשת שמיני, אם תעיינו שם, תמצאו דברים מוזרים של שינויי לשון. הוא אומר שזה משהו אלוקי. יש משהו אלוקי בדרך הפשט בשינויי הלשון בפרשת שמיני. מה השינויים? בגמל הוא אומר, פרסה איננו מפריס, בלשון הווה. בשפן הוא אומר, פרסה לא יפריס, בלשון עתיד. בארנבת הוא אומר, פרסה לא הפריסה, בעבר. פרשת שמיני ככה. הוא מסביר, יש הבדלים. הגמל, פרסותיו אמנם מופרסות, כן? למרות שכתוב הוא פרסה לא הפריסו, הגמל יש לו פרסה מופרסת, ולכן חכמי הטבע מחשיבים אותו בין מפריסי הפרסה, אבל היות והפרסה שלו איננה שסועה לשתיים, כי הוא מחובר בסופו, זאת אומרת בסוף הפרסה יש לו חיבור, ורק מעליה לכיוון הרגל יש שם סדק, אבל הוא לא פתוח למטה. אז הוא לא נקרא בכלל מפריס פרסה, על פי התורה. וכאן הוא אומר דיוק לשוני, ממש כללי הדקדוק. ולכן התורה תפסה את הלשון איננו מפריס. לא אומר לא מפריס, אלא איננו מפריס. מה ההבדל? לא זה שלילת הפעולה. לא אוכל, לא שותה. איננו זה שלילת התואר. אתה רוצה להגיד על פרח שלא צומח, אז אתה אומר לא צומח, אבל אתה רוצה להגיד דבר שהוא בכלל לא בגדר של צמח, אז אתה אומר איננו צמח, הוא בכלל לא בתואר הזה. אז הוא אומר, התורה לא יכלה להגיד לא הפריס, כי הוא כן התחיל להפריס, יש לו סדק למעלה, אבל אי אפשר לקרוא לו בתואר מפריס, איננו מפריס בגלל שזה לא שסוע לשתיים כפי הדרישה של התורה. הוא מוסיף, דבר מעניין, שבמין השפן יש נמצא מין אחד, לא הצלחתי לזהות מה זה, הוא קורא לו שם, הנקרא וובר, שם כזה של מין שפן וובר, שמשכנו בנקרות הסלעים אשר על הר סיני, והוא מעלה גרה, כמו שכתוב בתורה, אבל יש לו סיפור עם הפרסות. ברגליו האחוריות יש לו שלושה פרסות. רק רגליו הקדמיות הן אבות, אחוזות בארבע אצבעות בשריות, כמו הדוב והאריה שהם הולכים על כפיהן. אז היה מקום לחשוב שהוא יקרא מפריס פרסה. למה? בגלל רגליו האחוריות שהם בעלי פרסות. לזה אמר הכתוב, ופרסה לא יפריס. הגם שראית שהתחיל להיות אצלו הפרסת פרסה בצד האחורי של הרגליים האחוריות, אז כאילו התורה מבטיחה, אל תדאג, לא יפריס בעתיד, לא ייגמר בו הטבע הזה של מפריס פרסה ברגליו הקדמיות. כן כתוב, לא יפריס. אבל בארנבת אומר שלא נמצא במינה פרסה כלל, אז הוא כתב לשון פשוטה, פרסה לא הפריסה מעולם.
עד כאן בקשר לצד הזיאולוגי וההלכתי של הסימנים הללו. אבל מאחר ואנחנו בשבת מבורך עם אלול, צריכים להתחיל לחשוב על תשובה, ותשובה זה גם בנפש הבהמית, יש לנו עסק, הרי החטאים לא באים מהנשמה, הם באים מהנפש הבהמית, והנפש הבהמית היא דרושה לנו, אי אפשר לוותר עליה, אבל צריכים לדאוג שהיא תהיה טהורה. אז הרבי בשיחה מסביר דבר נפלא, שאם התורה קבעה דווקא את הסימנים הללו, למרות שהיה לנו ויכוח אם זה גורם או שזה רק בירור, והברבנל אמר סיבה זיאולוגית לקשר בין הסימנים האלה לטומאה וטהרה, אבל הרבי מוסיף בפנימיות התורה, כנראה שיש לזה גם קשר לבהמה שבלב, הבהמה שבכל אחד ואחד מאיתנו. כלומר, הסימנים הללו של מעלה גרה ומפריס פרסה, הם אבן הבוחן לבדיקת כשרות נפש הבעמית. זאת אומרת, חשוב להדגיש, הסימנים האלה אינם רלוונטיים לבדיקת הנפש האלוקית. כמו למשל באדם, לא צריך להיות מפריס פרסה, כי זה סימנים שמיועדים רק הבהמה, לא לאדם. כמו שמספרים מילתא דבדיחותא, שבאחת הישיבות היה בחור שהתמנה להיות רב של פורים. הם נוהגים לעשות בדיחות על הראש השיבה. אז הוא ממש ירד על הראש השיבה במילתא דבדיחותא, וזה היה ממש כבר מוגזם, אבל הוא היה שיקור. למחרת פורים הוא בא להתנצל בפני הרב ואמר לו, אני מאוד מתנצל, זה אני לא הייתי אשם, הייתי שיקור, היין דיבר מתוכי, אז לכן אני מבקש את סליחת הרב. אז אומר לו הרב, תראה, האמת היא שלא הייתי צריך לסלוח לך. מדוע? כי יש אמרה ביידיש, אני אתרגם אותה, אומרים, פוס באשיקר אפלונג, איז באניכטר אפנצונג. מה שאצל שיקור על הריאה, זאת אומרת בפנימיות, אז אצל הפיקח זה על הלשון. אז ממילא הייתי צריך להגיד שלא אסלח לך. אז שואלים שאלה, למה כשרוצים לבדוק את הריאה אצל בהמה, ועושים בדיקת הריאה, צריכים להוציא את הריאה, לנפח אותה וזה, למה צריך את כל זה? נגיד לה, נפתח לבהמה את הפה, נסתכל על הלשון. אם יש לה שרחה על הלשון, סימן שיש על הריאה, ואם לא, אז לא. אלא התשובה היא, אז זה לא עובד בבהמות, רק בבני אדם. אז מילא אני יכול לסלוח לך, כי אצלך זה לא מה שהיה על הריאה, זה על הפה, אז אני סולח לך. אז צריך לזכור שהסימנים האלה הם רק לאבחן את הנפש הבהמית. שמעתי גם סיפור יפה שמופיע בסיפורי חסידים, שהיה איזה אדמור שהגיעו אליו שני אברכים שרצו לתהות על קנקנו, אמרו שהוא בעל רוח הקוידש, הם רצו לראות אם זה אמת, והם הגיעו לשבת ושלחו אותם לבלבטים לאכול. הם נקלעו שניהם לבלבטים לא סימפטיים. אחד מהבלבטים היה שם שולחן יפה ומפואר עם כל מיני אוכל, אבל הוא לא פרס פרוסות, והם התביישו לבד לפרוס, אז הבעל הבית אוכל ואוכל ואומר להם, ני, תאכלו, והם מתביישים לפרוס פרוסות, הם נשארו רעבים, אחד מהם. השני היה אצל בעל הבית אחר, והוא דווקא פרס פרוסות ברחבה וחילק לכולם, אבל הוא כל הזמן שר זמירס ואמר דברי תירה, והוא לא אכל בעצמו. והם מחכים שבעל הבית יתחיל, אחרת לא נעים להם להתחיל לאכול לבד. גם הוא רעב. שניהם הגיעו לטיש אחרי הסעודה הזאת שהייתה לכל אחד מהם. וזה היה פרשת ראי,
אז הרב אומר להם דברי תוירה, שהיה ניכר בהם שיש פה רוח הקדש. אז אמר, יש שני סוגי מכניסי אורחים, ושניהם שליליים. יש אחד שהוא מפריס פרסה, חותך בפרוסות לאורח, אבל הוא גירה לא ייגע, הוא בעצמו לא מעלה גירה, אז האורח יושב מסכן. יש כאלה שהוא מעלה גירה, אבל הוא לא מפריס פרוסה, והאורח מתבייש לקחת לבד פרוסות, שניהם תמיעים הם לכם. זאת לא התנהגות. אז זאת אומרת, הסימנים האלה ברוכניות אמורים להבחן את הנפש הבאמית, אם היא כשרה, היא לא קדושה, אבל היא מקשרה, או שהיא תמאה. בואו נראה. תנאי ראשון, אומר הרבי, צריך להיות מפריס פרסה. פרסה זה הפלטה הזאת של הטלפיים, כמו נעל, שהיא אטומה, ויוצרת בידוד, לא כמו בעלי החיים ההולכים על כפיהם, שהם הגוף עצמו, הבשר של הרגליים, נוגע בקרקע, בלי שום בידוד. בהמה טהורה, נכון, אין ברירה, היא צריכה להיות בעניינים הארציים, אבל צריך שיהיה בידוד. לא להיות ממש במגע ישיר, קצת דיסטנס בינה לבין הארציות. כמו שאמר פעם רב אחד, זה לא עבירה לשתות כוס תה, אבל לא צריכים לעשות כזה הנאה, גניחה של תאווה, זה מיותר. תשתה את זה, אבל קצת דיסטנס, זה הפרסה שמבדילה, לא להיות כולו שקוע בגשמיות. תנאי משנה באותו קטע של הרגליים, לא די שתהיה פרסה, מעניין, הסוס, החמור, גם להם יש פרסה, אבל הן לא טהורות. התנאי המשנה שהפרסה הזאת תהיה שסועה, כלומר, לא די שיש שמירת מרחק מהארציות, עם דיסטנס, עם בידוד, יש להותיר סדק של השפעה שהנפש תשפיע קדושה אל תוך העניינים הגשמיים על מנת לקדשם. לא רק שתיזהר מתאווה, אלא גם כשאתה אוכל, שיהיה לשם שמיים, אם זה כל מעשיך לשם שמיים, או בכל דרכיך דאיו, שתחדיר אור קדושה גם לארץ. וזה מסומל על ידי הסדק הזה, שהוא כמו אור שמאיר אל תוך הארציות. כאן חשוב להדגיש שהסדק הזה, ההשפעה שלו אמורה להיות חד-כיוונית. מהנפש הבאמית אל הגשמיות להשפיע קדושה, אבל לא להיות מושפע ממנו. איפה רואים את זה בגשמיות? הסדק של זאת שהיא שסועת פרסה, הסדק מתחיל מלמעלה ויורד ומתרחב כלפי מטה. מה שאין גרעין הוצאה לגמל, לא רק שיש לו פרסה, היא גם שסועה, אבל למטה היא סגורה, זאת אומרת, השפיץ, החוד של הפרסה, של הסדק, מתחיל מלמטה והוא מתרחב כלפי מעלה. זה מזכיר קצת להבדיל אלף אלפי הבדלות, שבמשכן, במקדש, החלונות היו שקופים אטומים. זאת אומרת, הם היו בצורה שהחוד של החלון, החלק הצר של החלון נע כלפי פנים, והחלק הרחב של החלון התרחב כלפי חוץ להאיר את העולם, ולא כדרך חלונות רגילים שהחלק הצר הוא מבחוץ, ומתרחב כלפי פנים כדי להאיר את המקדש, לא לאורה הוא צריך. אותו דבר גם הנפש הבאמית, זה הפוך. הסדק צריך להיות מלמעלה למטה, להשפיע אל הגשמיות, ולא סדק שהוא מלמטה למעלה, כאילו הארציות משפיעה עליך.
זה לא טוב, זה כמו גמל. זה התנאי השני. משמעות נוספת למפריס פרסה, אומר הרבי בשיחה, שזה אמת מידה לבדוק אם הנפש הבאמית היא טהורה, או שיש בה תכונות שלא מתאימות ליהודי. זה העניין שהשסע הזה של הפרסת הפרסה לשני חלקים, הוא רומז שתהי שמאל דוחה וימין מקרבת. אצל בעלי החיים הטמאים, גם אלה שיש להם פרסה, אבל היא אטומה, אז יוצא שהרגל הימנית כולה ימין, והרגל השמאלית כולה שמאל. מה זה ברוחניות? יש מצב שמישהו אומר, כולו ימין מקרבת, ללא שום הגבלות. יש בזה כמה דרגות. יש דרגה גרועה יותר שנקראת קירוב רפורמי, קירוב לבבות רפורמי, לכל מי שרוצה, בלי מחיצה, בלי שום דבר, הכל בסדר, רק לקרב לבבות. זה כמובן אסור שיהיה בלי הגבלות. צריך גם להיזהר שגם אצלנו פנימה, שאנחנו הולכים לעשות מבצעים, קשר עם הזולת, לקרב אותו ליהדות, גם שם צריך לראות, להיזהר, לא לוותר על מגבלות הלכתיות. אם אחד עושה דינר, על מנת לקרב הרבה יהודים, הוא יודע שאם הוא יעשה מחיצה בדינר, אז יבוא 10% ממה שבאים ככה. אז האינסטינקט אומר, תשמע, אתה לא באת פה להקים איזה שטיבל במאה שערים, אתה בא לקרב יהודים, אז תעשה בלי מחיצה, לא נורא, עיקר שיבואו 500 איש, במקום שיבואו 50, אומר הרבי בכמה וכמה שיחות, לא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתקרב יהודים בניגוד לשולחן ארוך שהוא קבע. במסגרת השולחן ארוך תמצא את הדרך הכי רחבה לקרב. יש גבולות שאי אפשר לוותר עליהן. זאת אומרת, אמנם ימין מקרבת, אבל שיהיה קצת שמאל דוחה. אצל מי זה קורה? אצל מי שמפריס פרסה. אז בצד ימין יש לו שני חלקים. באמת ימין מקרבת, אבל קצת שמאל דוחה. אותו דבר יש בעיה הפוכה. יש בעלי חיים טמאים, הרגל השמאלית שלהם היא כולה שמאל, פרסה אטומה. מה זה כולה שמאל? קנאות קיצונית מזויפת. שבס, מי ייתן לי מחל לשבס ואנשכנו כחמור? בלי שום ניסיון להוכיח תוכיח תמיתך, בלי שום ניסיון לקרב אותם תחילה, לנסות בדרכים רכות יותר, לא אלימות, מוירידים ולא מעלים. יש יהודים כאלה שמורידים ולא מעלים, אבל לא חייבים להדר בזה. הרבי הקודם, שהוא היה כבר עוד לפני הרבי, התחיל כבר בקירוב של אנשים שרחוקים מיידישקייט, אז פעם באו אליו רבנים ושאלו אותו, התוכנו מקרב כאלה? שכתוב עליהם בשולחן אורך, מורידים ולא ימעלים. ואתה מקרב אותם? זה ענה להם תשובה מאוד פסיכולוגית עמוקה. אומר, בשולחן אורך יש 4 חלקים. בכל חלק יש 100 סעיפים. הסעיפים האלה של אלה שמורידים ולא ימעלים, זה בחלק האחרון של קוישן משפון. בסוף, בסוף. אז הוא שואל אתם, את כל הסעיפים של השולחן הארוך כבר קיימתם, נשאר לכם רק לשחוט את המחלל שבת, להוריד אותו ולא לעלות. זה נקרא שמאל לגמרי, בלי שום ערבוב של ימין. ומעניין שגם באיזון בין השמאל והימין, הרבי חידש דבר, למה כתוב שמאל דוחה וימין מקרבת? אני יכול להגיד, יד אחת דוחה ויד השנייה מקרבת, כמו שכתוב על אותו אחד שדחוהו בשתי ידיים, וזה לא טוב.
אז אל תדחה אותו בשתי ידיים. יד אחת סתירה, יד שנייה מלטפת. אבל למה שמאל וימין? מהרבי, לא די שיש שניהם. הדחייה תהיה בשמאל, ביד החלשה, יד כהה. קצת תדחה אותו, בעדינות, לא בכל התוקף. אבל הימין המקרבת תהיה בימין, בכל התוקף. ואז רואים שזה בהמה טהורה. אבל אם זה רק ימין מקרבת בלי שום מגבלות הלכתיות, אם זה רק שמאל דוחה בלי שום אהבת ישראל, שניהם טמאים הם לכם. עכשיו בא התנאי השלישי והאחרון. בהמה טהורה צריכה להיות מעלת גרה. מה זה ברוחניות מעלת גרה? בנפש, הבעמית, במישור הפסיכולוגי-נפשי. זה אומר, לא לבלוע ברעבתנות כל רעיון ושאיפה שרק עולים במחשבה ראשונה. טבע האדם הוא שהוא אימפולסיבי, ללא רעיון, בטוח שזה רעיון מצוין, והוא מיד הולך לבצע אותו. זה כמו החיה הטורפת, שמה שבא לפיה היא מיד גורסת ובולעת. זהו. אלא צריך להיות היכולת להעלות כל החלטה נפשית לדיון חוזר, בבחינת או אינו, מי שמכיר את המדרשי הלכה, לפעמים אומרים, תקנה עבד עברי, אומר רש"י, עבד שהוא עברי. פרטי. הוא אומר, או אינו אלא עבדו של עברי, היא אמר לך. בוא ננסה, אולי יש... הביקורת צריכה להפעיל, מי אומר שזה כמו שחשבת, אולי יש היבט אחר, אחרי שיש לך את שני הביטים ואתה לעשת אותם, העלית גירה פעם שנייה, אז אתה תחליט אם לבלוע את זה או לא. זאת אומרת, צריך תמיד ללעוס שינית בטרם נחליט. זה כלל גדול בחסידות בעבודת השם. כל מחשבה ראשונית שצפה ספונטנית, בלי התבוננות, על פי רוב, היא באה מהנפש הבעמית. יש לפעמים דברים שבת קול משמיים מעוררת את האדם, אבל אם למשל מי שיודע בטניה, אם בא לאדם עצבות ספונטנית, בלי שהוא יתבונן בכך, באמצע העבודה פתאום הוא עצוב, ופתאום יש לו הרהורי תשובה כאלה, והוא נהיה מדוכא, אומר לו אדמו"ר הזקן, שים בצד, תגיד, תזמין אותו שיבוא בקריאת שמע של המיטה, אז נדבר על זה. על פי רוב הוא לא יבוא. אתה רוצה רק להפיל אותך, זה בא מהנפש הבעמית. למה? כי אם זה היה מאלוקית, זה היה בא רק אחרי מחשבה והתבוננות, במעמדו ומצבו ובניתוח המרידה שלו וזה, ואז הוא לאט לאט היה מתעורר בקצת מרירות. אבל אם זה בא לך עצבות כזאת ספונטנית, בלי שהשקיע בזה, על פי רוב זה בא מנפש הבעמית. כמו שנוהגים הדרשנים לומר, אשר אכלנו במצרים, חינם. מה שבא חינם, זה ממצרים. בקדושה אין חינם. מה שאתה לא משקיע ומתבונן ולועס, זה לא בטוח שזה מהקדושה. ונסיים בסיפור שמספר הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק. הסיפור מופיע בליקוטי דיבורים, חלק ג' ד', בליקוט חב ג' בחג הפסח, עמוד 591. מייסי שהויו, והרבי הקודם קורא לסיפור הזה בכותרת, הבחנה שכלית. לפעמים בלי הפעלת השכל קשה להבחין מה מהקדושה ומה מהקליפה. הוא מספר סיפור אחד מגדולי אדמו"רי החסידות של פולין, היה רבי נחם נוחום מצ'רנובל, רב הצדיק. הייתה לו חצר עם הרבה חסידים, וחסידים באים לרבי, בקש ברכה, אז יחד עם הפדיון נפש, עם הפאנץ שמגישים, היו מצרפים דמי פאן. מעניין, אצלנו
חב"ד, החסיד לבד כותב את הפן, כדי שבעיותיו האישיות לא ייחשפו לאף מזכיר ולאף גבאי. דיסקרטי. אבל אצלם היה נהוג שמי הכותב של הפנים? אגבי. הוא יושב עם הבן אדם, אומר לו מה הבעיה, והוא כותב, אגבי כותב את הבעיה שלו, ובסוף למטה הוא כותב דמי פן, רובל, חצי רובל, 20 קופקס, וכך היה מתאסף בסוף היום סכום מסוים במגירה של הרבי, אבל הרבי הזה היה כזה צדיק, היו באים כל מיני נדכאים ובקשים צדקה, הוא לא היה משאיר כמעט כלום לעצמו. היה מחלק בסוף היום כשבא הגבל לראות מה היבול היומי, היה יוצא עם כמה קופקס שבקושי מספיקים בשביל לקנות לחם וחלב. וזה היה קשה מאוד. יום אחד, מספר הרבי הקודם, הגיע גביר גדול לרבי מצ'רנובל, והוא ביקש שם בקשה, והגבאי שואל דמי פן, כמה? הוא אומר, 300 רובל זהב. סכום עתק כמו 300 אלף שקל. הגבי נזהר שלא יהיה צהלו פניו יותר מדי, אבל בליבו אמר, ברוך השם, השתבח שמו, כל הבעיות של החוצר עם כל החובות וזה, ייפטרו עכשיו. כמה הרבי יכול כבר לחלק לצדקה? 10 רובל, 50 רובל, עוד יישאר. סוף היום הוא בא שמח, חדר של הרבי, אמר, מה נשאר? רבי פתח לו את המגירה, הביא לו כמה קופקס. הוא מסתכל, הוא כך נצבט ליבו מההפתעה, מהאכזבה הזאת, שהוא יעז להגיד לרבי, רבי, אבל היה פה 300 רובל זהב, איפה זה נעלם? מה, אין חובות לחצר? הרבי לא מכיר את המצב? הוא ראה שזה נגע לו ממש עמוק בליבו, אז אמר, שב, אני אסביר לך, ואתה תגיד לי אם נהגתי נכון או לא. ברגע שנכנס אל האיש הזה, ראיתי שכתוב 300 רובל זהב נתן לי, חשבתי לעצמי, איך יכול להיות? במה זכיתי שהקדוש ברוך הוא ישלח לי סכום כזה שהוא מעל ומעבר לצרכים שלי, ואני בכלל לא זקוק לזה, לא ייתכן כזה דבר. אבל אחרי זה אמרתי לעצמי, תראה, הרי זה לא בשבילי. יש חוצר, הוצאות של מאור, טישים וכל מיני דברים, והמשפוחת של הרבה, אז זה יהיה בשביל החוצר. וקיבלתי על עצמי, קיבלתי באהבה את האיסורים של לקבל 300 רובל. עוברים איזה 10 אנשים אחריו, פתאום נכנס יהודי אחד חסיד שלי, אומר, עוני מרוד אביון, ובוכה כאן שהשיג שידוך לבת שלו, וצריך לחתן אותה, ולא גרוש על הנשמה. והולכים לבטל את השידוך בגלל זה. אז הוא שאל אותו, תגיד לי, כמה אתה צריך מינימום בשביל חתולה צנועה? עשה חישוב, אמר לו, מינימום, 300 רובל זהב. כששמעתי את זה, אמרתי, וואלה, עכשיו אתה רואה? לא בשבילך שלחו את זה, השגוחי פרוטיס. אתה תהיה אגב בצדוקי, הקדוש ברוך הוא העביר דרכך 300 רובל זהב, שיגיע ליהודי הזה, הרי רואים פה השגחה פרטית בדיוק אותו סכום, וכבר רציתי לתת לו את זה. פתאום עולה לי מחשבה בלב, רק רגע. ויש בהלכות צדקה, יש הלכה, שאם בא לך לתת 300 רובל לצדקה, ההלכה אומרת, אל תתן את זה לאיש אחד. אתה יכול להחיות 30 משפחות, כל אחד 10 רובל, זה יפה. ואם אני אתן לו שליש מהחתונה, גם סכום יפה, השאר ששנורר, וגם אני משפחה. אז אולי על פי דיני הצדוק, יצר לחלק את זה, כמה עניים,
וגם אני בסויחום. יש חובות לחצר ויש למשפחה של הרבי. ומאחר והמחשבה השנייה הזאת הייתה מעוגנת על פי הלוכה, ככה בלחץ דוקה, אז מאוד התלבטתי, האם זה בא מהאגואיזם שלי, שאני רוצה לשמר קצת כסף לעצמי, או שפשוט ככה הלכה קובעת. אז התבוננתי בזה, מחשבה שנייה, מעלה גירה. אז אמרתי לעצמי ככה, אם אמנם זה נובע מצד הקדוש של אסור לתת בבת אחת סכום גדול למישהו אחד, רק צריך לחלק את זה, זאת אומרת, למה כשהביאו לך את זה בהתחלה, את ה-300 רובל, נרגעת ואמרת, נו טוב, כנראה הקדוש ברוך הוא ראה בעוניינו ושלח לנו, למה אז לא אמרת, בוא נחלק את זה לשישה חלקים, ואני אקבל שישית? אז רצית את הכל, אה? אבל ברגע שבא לך הזדמנות משמיים מסר, שה-300 רובל האלה יוצאים מתחת ידך אל אותו אבא מסכן שרוצה לחתן את ביתו, אז נזכרת פתאום בהלכה הזאת. סימן שזה בא מהעץ הרע, מהאינטרסים שלך. זה מה שהרבי אומר בשיחה, זה מה שאדם צריך לקראת ראש חודש אלול, שבת מבורך עם אלול, אמרנו שזה ראש השנה למעשר בהימה, צריך לבדוק כל אחד את הנפש הבאמית שלו, לזכור תמיד, א', להיות בדיסטנס מהגשמיות, דבר שני, להשפיע אל תוך הגשמיות אור של קדושה, דבר שלישי, להיות מפריס פרסה, שמאל דוחה וימין מקרבת, ולהעלות גרה, זה הכי חשוב. כל רעיון שבא לך, תחשוב עליו עוד פעם, אולי הכוונה היא אחרת, אולי לא כיוונתי לכוונה האמיתית, וזה בא מהנפש הבאמית שלי. אם אחרי העלאת הגירה זה נשמע לך בסדר, אז אתה יכול לבלוע ולהגיע להחלטה שהגעת לנפש באמית שהולכת לפי סימני הטהרה של התורה, אז זוכים לחזור בתשובה שלמה לקראת חודש אלול וראש השנה הבא עלינו לטובה.